שלום, בשיעור הקרוב נדבר על סעיף 4.2.3 בחומר ההסמכה של ה-STQB, שזה טכניקת הבדיקה שנקראת בדיקות על פי טבלת החלטה. טכניקות בדיקה של צירופים אינן יעילות לבדיקה של יישום דרישות מערכת שמגדירות איך צירופים של תנאים שונים נותנים תוצאות שונות מהמערכת הנבדקת. גישה אחת לבדיקות כאלה נקראת בדיקת או בדיקות טבלת החלטה. טבלאות החלטה אינן דרך טובה לתת חוקים עסקיים מורכבים שעל המערכת ליישם, על הבודק שיוצר טבלת החלטה לזהות את התנאים, לעתים אלה נתוני הקלט, ואת הפעולות שנגזרות מהתנאים, לעתים אלה התוצאות של המערכת. אלה יוצרים את השורות בטבלה, בדרך כלל שהתנאים בחלק העליון והפעולות בחלק התחתון. כל טור מתייחס לחוק עסקי שמגדיר צירוף ייחודי של תנאים שגורם לביצוע של פעולות שקשורות לחוק זה. יש איזשהו סינטקס או איזשהו צורה טכניקת כתיבה, true false, אדום, ירוק, כחול, או בצבעים, אבל יכולים להיות גם מספרים או טווח של מספרים. אז בוא נראה דוגמה למה זה אומר בעצם בדיקות טבלת החלטה. אני עובר לאתר גורו 99, אתר שמכיל את כל הטכניקות בדיקה מבחינה תיאורטית, שמסביר בדיוק את הטכניקות האלה. אז פה יש הסבר קצר על מה זה decision table testing. זה בדיקה שהיא בשלב הבדיקות סיסטם או בדיקות מערכת, והיא בעצם, התכלית שלה זה לבדוק אינפוטים שונים, ערכי קלט שונים שמוזנים למערכת, ואנחנו רוצים לבדוק איך המערכת מגיבה לפי ה-requirement, לפי התנאים שמופיעים באפיון. זאת אומרת, המערכת צריכה להתנהג בהתאם לציפיות. אז כמו שמה, השיטה הזאת של טבלת החלטות היא בעיקרון עושה לנו סדר מבחינת ה-test cases ומסדרת את הקלטים שאנחנו נזין למערכת בצורה טבלאית. אז בואו נראה דוגמה איך נבנה טבלת החלטות או טבלת קלטים למערכת למסך של כניסה, מסך לוגין. מסך לוגין בדרך כלל מורכב מ-username ו-password או email ו-password וכפתור לוגין, שלאחר האותנטיקציה בעצם מאפשר כניסה או מונע כניסה שמשתמש לא מזוהה. אז זו דוגמה באמת אינטואיטיבית, ופה אנחנו יכולים לראות דוגמה איך אנחנו כותבים את הטסטים שלנו בעזרת הטכניקה של הטכניקה הזאת של קבלת טבלת החלטות או טבלת החלטות. אוקיי? אז יש לנו את התנאי username, F זה אומר לא חוקי, והפסוורד לא חוקי, והציפייה היא שתהיה E, error message, אוקיי? FFE. במקרה שהיוזרנם חוקי, אבל הסיסמה לא חוקית, אנחנו מצפים שתהיה הודעת שגיאה. במקרה שיש לנו שם יוזרנם לא חוקי, F, ופסוורד חוקית, גם אנחנו מצפים לשגיאה. ורק במצב שיש לנו יוזרנם חוקי במערכת וסיסמה חוקית במערכת, אז אנחנו מצפים שהלוגין יצליח ונגיע ל-home page או ל-home screen. בסדר? אז יש לנו פה באמת דוגמה מאוד מאוד מופשטת ופשוטה לביצוע בעצם של טבלת החלטה מבוססת על מסך לוגין, שאנחנו יכולים לבנות בעזרתה סדרה של טסטים. כמובן שלכל ערך שלילי